מה אומרות ראשי התיבות כטממה? כלי טיס מאויש מרחוק. מאיפה אתם מבצעים את המשימה, ואיך זה שונה מאיוש מטוס? את המשימה מבצעים עיקרון הפעלה שנמצא על הקרקע, והשוני הוא שהטסה היא בעיקר אוטונומית. מה המשימות שמבצע מפעיל כטממה? עיקר המשימות מתמקד באיסוף מודיעין, ליווי כוחות ומשימות צילום שונות. מה היתרון של כטממה על מטוס מאויש? היתרון המרכזי הוא שאין סכנה לחיי אדם, מכיוון שאנשינו לא נמצאים במטוס, בשונה ממטוס מאויש. מה הרגשה שעוברת בראש אחרי משימה שאתה נמצא באוויר אבל משתתף בה? אני אמנם לא נמצא בפיזית, אבל החדות, האדרנלין והלחץ שאני חווה הם לגמרי אמיתיים.